בלמים הם לא מה שהם היו פעם. פעם חלוצים היו עולים למגרש בידיעה שהולכים לצוד אותם במשך כל המשחק. אבל היום בלמים נזהרים יותר מדי להיפצע. מפחדים להכניס את הגוף לכדור, שחס וחלילה זה לא יהרוס להם את התמונה באינסטגרם או את הקמפיין הבא שלהם. והיום פשוט לא מייצרים יותר בלמים כמו וידיץ', המחסל הסרבי. תראו, היו רק 5 שחקנים שזכו פעמיים בשחקן העונה בליגה האנגלית. טרי הנרי, קריסטיאנו רונלדו, דה בריינה, מוחמד סלאח ונמניה וידיץ', הבלם היחיד ברשימה. ון פרסי אמר עליו, הוא שם את הראש שלו איפה שאחרים מפחדים לשים את הרגל שלהם. הוא אמר בעצמו שהוא לא זוכר כמה מהרגעים הגדולים במשחקים שלו, מרוב הזעזועי מוח שהוא היה מקבל במשחקים. בגמר ליגת האלופות 2008 הוא היה עם 32 פעולות הגנתיות, שג'ון טרי וריקרדו קרווליו היו ביחד עם 28. דרוגבה היה כל כך מתוסכל ממנו במשחק הזה שהוא נתן לו סטירה והורחק לפני בעיטות הפנדלים, מה שגרם לטרי לבעוט את הפנדל הקובע